יום העצמאות שמח. רוני, תגיד לי, מה, לא קצת מוקדם עבורנו דיור מוגן? אני ילדה. אנחנו באנו לכאן במסגרת הפרויקט של ערוץ 12 ליום העצמאות. פה אנחנו נפגוש את האנשים שאשכרה התחילו את הסטארט-אפ הזה, שנקרא מדינת ישראל, לפני 77 שנה. אז בוא נלך לדבר עם היזמים. תביא את העגלה. בונז'ור. שלום, היי. מה שלומכם? חג שמח. כבוד החג. כבוד החג. גאווה להחזיק דגל ישראל בימים האלה. הארץ דגלים, דגלים, על רוקד גלים, גלים. תגידו, כולכם ילידי הארץ? אני צברית גאה מאוד. ואת נולדת איפה? בפולין. אני עליתי ב-48. מאיפה? ממרוקו. אני בעיקר זוכר את השמחה של יום העצמאות בתור ילד. אבא שלי לקח אותי על הכתפיים שלו ויצאנו לרחובות. ואני זוכרת את מלחמת יום העצמאות. הדגל אומר לי הרבה מאוד. הוא מסמל אחדות, אמונה וישראל. כשמסתכלים על העבר, מתמלאים תקווה לעתיד. ועכשיו תורכם. תתלו דגל ישראל על כל חלון ונמלא את הארץ בדגלים. שיחזרו החטופים ויוכלו להיות איתנו ביום העצמאות הזה. אמן. יום עצמאות שמח!